לא, אבל אז הוא אומר לך שזה אדומים, אני לא... בסדר, בוא נגיע לעשר. עזוב את הצבעים, תראה אם זה... בוא נסיים את העשר. הוא ידע נראה סבבה, בוא נראה, מה? מה, אלה הקפיצות שדיברת, כן? כן, בוא. יש מה, אנשים פה עושים דברים... תראה, יש לך פה ריילים, זה וואי! מה, זה סנו פארק כזה. זה נתקע לי הכפפה. יאללה, מדהים. תרים ראש אחורה. נו, נבו. תרימו. מי מחזיק? מה רוח, מה? לא, זה הבולגרים. שראית למטה, הם אומרים שיש תחרות. לעשר הכחול. איפה? אני יורד מהצד הימני.
להשתולל עם עצמי. להשתולל, מה? אוי, אוי. חלק מהכיף. איזה כיף, אחי. נפלתי על אספלט. וואי, תראה איזה ענן. מה זה? מה זה, אחי? זה ענן עם קורונה. איפה נבו? סע! סע! Thank you.
נכנסת, ריקי? אה, זה נבע פה? הוא יודע לבוא לפה? לא, אמרתי לו, פנייה הבאה ימין. יאללה, סע, הוא בא. סע, הוא לא יכול לה. מאיפה אז ירדתי את זה? מצד ימין או שמאל? תמוה בי.
רד, נו. מה, הגענו לפה עוד פעם? כן, בוא תקשיב. אני רוצה לחזור למסלול הרגיל. עכשיו. אז צריכים לקראת את החמש? כן, 10:05. וואי וואי וואי. אני לילה. וואי. רק בשביל להיכנס לדבר הזה לא בא לי לעבור. הריקי, חבד את זה. נראה לי את התשמעות אישר שם במצלמה. אישרתי בדרך.